שלום כולם, כאן המזרי וחג שמח לכם. ברוכים הבאים להדלקת הנר החמישי בספיישל חנוכה. כמו שמישהו הציע בסרטון הקודם, שהתלפים, אני אחץ הכפתור והתלפים יצאו. אז לקחתי את הרעיון הזה, אימצתי אותו, הוא רעיון טוב, אבל הוא טיפה שונה. בגלל זה אני מקליט עכשיו על 20 FPS, אתם בטח תראו מה, למה. כן. זה לא התלפים שמה. או, 7 FPS, אוקיי. קדימה, קדימה, אפשר לעשות את זה. קדימה, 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 קדימה. כן! חנוכה שמח גם לקריפרים. אוקיי. ובעקבות הפרק הקודם אני אמרתי שמה לשים סקינים כאלה. יודעים מה? עזבו את זה לגמרי. מי שרוצה יחגוג את מה שהוא רוצה ואני לא אפריע לכם. אז חג שמח לכולכם, כריסמס או חנוכה, ביי ביי.